אני מזמינה את מתמודדי הפריימריז של מפלגת העבודה לעימות פומבי בהנחייתו של רביב דרוקר. קבלו נא את מר בוז'י, יצחק בוז'י הרצוג, אמיר פרץ, אראל מרגלית, אבי גבאי, עומר בר-לב ואמיר לוין. רביב, הבמה שלך. שלום, בוקר טוב לכולם, תודה שבאתם. שלום למתמודדים של מפלגת העבודה, שלא התראו אחד עם השני משהו כמו שש שעות רצוף. אמירם פה. אנחנו נעשה את זה מתכונת שאני אשאל שאלות בנושאים מדיניים, בשאר הנושאים אני חושב שהם יתייחסו בהרחבה. פוליטיקאים ידועים כמו אנשים שעונים תשובות קצרות ולעניין, אז אני מקווה שתוכלו לעמוד במוניטין הזה, מכיוון שאנחנו תורים את הטיימר הזה שטרף יעמוד פה, יוזהרתי מהפעם שנעמוד ב... אז אני פשוט אצטרך לקטוע, אבל אני ממש לא רוצה אנשים שיתחילו לשאת נאומים, והראל, אם יש לך איזו הפתעה בשבילנו, אז רק תסמן לי שאני אדע אם יש משהו בפלאפון עבור מישהו. חבר הכנסת הרצוג, אני רוצה להתחיל איתך, אפרופו הפרסום היום של יוסי ורטה בארץ, על פגישה שלך עם הסיסי. בתחילת השנה שעברה, 2016, אמרת, ואני מצטט, עם מי נעשה הסכם לשתי מדינות? כרגע אבו מאזן מייצג רק חלק מהפלסטינים, מה עם עזה, נעשה פה שלוש מדינות, בשום פנים ואופן לא, והסברת שזה לא הזמן למסע מתן על הסדר קבע, וזה לא הזמן למדינה פלסטינית. חודש לאחר מכן התחילו המגעים שנתניהו משתף אותך בהם, ואתה היום מאוד משתמש בהם בקמפיין. אני רוצה להבין, למה השתכנעת כתוצאה מההזמנה של נתניהו שאבו מאזן הוא כן פרטנר, אחרי שחודש לפני כן הסברת לכולנו שאבו מאזן כרגע הוא לא פרטנר? אני חושב שיש טעות בהבנת לוח הזמנים. בנובמבר 2015 אני הייתי בוושינגטון, נתניהו היה בוושינגטון, הוא היה בבית הלבן אצל אובמה, אני ישבתי אצל קרי, והתוודעתי לאפשרות של מהלך אזורי גדול שיכול להתממש, כשהייתה שאלה האם הממשלה בהרכבה הנוכחי מסוגלת לבצע זאת. לאחר מכן בדצמבר באמת הייתי אצל הנשיא הולנד, כשהתובנה שלי הייתה שנתניהו ואבו מאזן בחדר אחד לא מסוגלים להגיע להסכם. אבל מה שיכול לקרות ולשנות את ההיסטוריה זו העובדה שהמהלך האזורי דוחף אותם להסדר. ולכן כשבפברואר 2016, לאחר מגעים שהייתי מעורב בהם לעומק, כוננה ועידה אזורית סודית בפברואר 2016, שהשתתפו בה נתניהו, קרי, הנשיא סיסי והמלך עבדאללה בעקבה, הבנתי שיש תשתית. אותו פרסום בארץ הבוקר הוא חלק מאותה תשתית שאני אישית ביקשתי לוודא, ומטרתה הייתה לראות האם התשתית האזורית הזו שהולכת למהלך שאומר את הדברים הבאים: לראשונה מאז קום המדינה מדינות האזור מקבלות אותנו, אנחנו בתמורה הולכים למהלכים בוני אמון עם הפלסטינים, הם מצידם ייכנסו לחדר המתן ומתן מחדש, ותחת הלחץ והתשתית האזורית הזו בגיבוי בינלאומי נוכל להגיע לפריצת דרך ולשורת מהלכים שישנו את פני ההיסטוריה. אני משוכנע בזה אז ומשוכנע בכך גם היום. אוקיי, אני ראיתי שאתה ספק שאיבדת לגבי אבו מאזן ולא רק לגבי נתניהו, אבל אני רוצה לשאול אותך גם לגבי עמדתך לגבי צעדים חד צדדיים, שהעמדה שלך בנושא, אני חייב להודות, קצת מבלבלת אותי. אתה תמכת בהתנתקות במקור, הצבעת בעדה. בכנס של 10 שנים להתנתקות, ביולי 15, אתה שינית כיוון, אמרת, מבחינה ביטחונית ההתנתקות הייתה טעות. אני לא מאמין ביכולת לקיים צעדים חד צדדיים מבחינה מדינית, אלא אך ורק בהסכם. אבל חצי שנה לאחר מכן, הצגת תוכנית להיפרדות חד צדדית מהפלסטינים בירושלים. אז אולי תוכל להסביר לי אם אתה בעד או נגד צעדים חד צדדיים. אני לא הצגתי תוכנית להיפרדות חד צדדית בירושלים. אתה אמרת לתת למי שמאחורי הגדר להיות של הפלסטינים. אני אסביר, עובדה שזה עולה גם על הפרק. האפשרות להוצאת חלק מן הכפרים שעוטפים את ירושלים, שהם לעולם לא היו חלק מאותה ירושלים עליה אנחנו חולמים ומתפללים, באופן חד צדדי, ולהעביר אותם למשל אפשרות של מועצה אזורית עצמאית בשלב הראשון, ולשים כמובן מכשולים
והפרדות כדי למנוע כניסתם של מחבלים לתור העיר היא דבר נכון. אני חושב שהלקח, היציאה מעזה הייתה נכונה מבחינה היסטורית דמוגרפית. אין על כך עוררין, אף אחד לא רוצה לחזור לעזה. אבל היא יצרה בעיה במובן ביטחוני מסוים, כיוון שיציאה ללא תאום היא דבר לא נכון. ואני חושב שהיום יש הזדמנות נדירה למהלך מכונן עצום, אולי הפעם האחרונה שבה אפשר ללכת גם לנגיעה לראשונה באותם כפרים עוטפים בירושלים, שלב ראשון להוצאתה מהמרחב המוניציפלי, שלב שני להסדר. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת אמיר פרץ, גם בנושא צעדים חד צדדים, גם אתה היית מתומכי ההתנתקות. אני מצאתי ציטוט שלך בפברואר 2004, שאתה אומר שאני לא חושב שמבחינת הקסאמים שמגיעים מבית חנון, לפינוי היישובים תהיה השפעה על אותו מתרס או מתחם או אותה גבעה שאני רואה כל בוקר מהבית. אבל כשהיית שר ביטחון אמרת שהנסיגה מלבנון וההתנתקות מעזה בלי הסכם היו טעויות קשות, והן שהובילו למצב הקיים. האם היום אתה תומך או מתנגד בהתנתקות מחלק משטחי יהודה ושומרון? כל בוקר טוב לכולם. אני מאוד שמח להשתתף בוועידה הזו, ואני רוצה להדגיש בראש ובראשונה שאנחנו נמצאים בהחלט בהתמודדות שהדבר המרכזי מבחינתנו זה לשים את כל המאמצים שלנו כדי לשכנע את הציבור שאכן השלום אפשרי והשלום הכרחי. באשר לפעולות חד צדדיות, אני מתנגד התנגדות מוחלטת לכל פעולה חד צדדית. זה שתמכתי בהתנתקות, זה ברור. אז לא היה למישהו ספק שכאשר אריק שרון הביא את ההחלטה להתנתקות, שאנחנו, חרף העובדה שחשבנו שזה צריך להיות מהלך עם הסכם, ולא מהלך של יציאה חד צדדית שיוצר וקום. אבל גם הניסיון בלבנון הוא ניסיון דומה. גם הנסיגה בשנות 2000 מלבנון ללא הסכם הביאה לכך שנוצר וקום. לוואקום הזה בלבנון נכנס החיזבאללה, לוואקום בעזה נכנס החמאס. מה שברור לכולנו, שהסכמים דיפלומטיים, כמה שנוטים לזלזל בהם, יש כאלה שאומרים, מה זה הסכם דיפלומטי? חתיכת נייר. הסכם דיפלומטי הוא הדבר החשוב ביותר שמשלים כל מערכה צבאית. אין מערכה צבאית שתוכל לקבע את ההישגים שלה ללא שיהיה הסכם דיפלומטי בצדה. כל מערכה צבאית מחייבת מערכה מדינית. ולכן אני בהחלט חושב שכאשר הולכים לצעדים מהסוג הזה, חייבים לעשות את זה או בהסכם מול הגורמים המיידיים כמו אבו מאזן או נציגם הפלסטיני, ואם לא, או תחת מטריה אזורית או תחת מטריה בינלאומית. את ההסכם של 17-01 בלבנון עשינו בהחלטת מועצת הביטחון. לא בדיוק שהוא עובד מצוין, אבל בוא נעזוב שלא לבנון. לדעתי, אם תשאל ילד בקריית שמונה, שהוא היום בן 11, הוא עובד או לא עובד, יסתבר לך שהוא עובד מצוין. משטר ההברחות של 1701 לא בדיוק הצליח, אבל בוא נעזוב את זה כרגע. אני רוצה לפתח את הנושא הלבנון. הנקודה הזאת מאוד חשובה לעניינים החד צדדיים. נכון, אבל אנחנו מסתכל פה על השעון ואנחנו רוצים לעבור לנושאים של פלסטין. אני אומר באופן מפורש, מול כל אלטרנטיבה, גם הסכם שמתבצע תחת מטריה בינלאומית מוכיח את עצמו הרבה יותר מאשר להשלים מערכה ללא הסכם דיפלומטי. Okay. אני מאמין בהסכמים דיפלומטיים, okay. ולכן אני מתנגד להחלטות חד צדדיות. חבר הכנסת עומר בר-לב, אתה הצגת... אנשים הביאו את המועדים. חבר הכנסת עומר בר-לב, שלום. אתה הצגת שורה של תוכניות מדיניות. אני לא בעניין של חלק ציוני, אבל אני חייב לומר, אני אציע לכם לקרוא אותן, כי הן עבודות רציניות ומרשימות, אני חייב לומר לזכותך. אני רוצה דבר אחד לשאול אותך, בתוכנית המדינית המרכזית שהצגת מאוקטובר 2013, יש שלב ראשון שהוא כמו שלב ביניים כזה, שקודם כל נפנה 35,000 מתנחלים, שזה דבר שאני לא יודע אם מדינת ישראל יכולה לעמוד בו, ונתמוך, ישראל תתמוך במדינה פלסטינית בגבולות זמניים. ואני רוצה לשאול אותך, בשביל מה השלב הזה נחוץ? אם בסופו של דבר אתה מוכן ללכת עד 95% ולפנות מעל 100,000 מתנחלים, אז בשביל מה צריך את השלב הראשון הזה, כשלמדנו שלא פעם הצעדי ביניים האלה גומרים את הסיכוי לעשות את הדבר הגדול? תודה רבה ובוקר טוב.
יש איום קיומי אחד בלבד על מדינת ישראל, זה לא האיום האיראני וזה לא חמאס וזה לא החיזבאללה. האיום הקיומי על מדינת ישראל הציונית זה שהיא תפסיק להיות ציונית והיא תפסיק להיות דמוקרטית. הרצל, החזון של הרצל הוא לא מדינת הלאום לעם הפלסטיני. החזון של הרצל שכולנו דבקים בו עד היום זה מדינת ישראל בטוחה, בעלת רוב יהודי מובהק, הבית הלאומי של העם היהודי וכמובן דמוקרטי. ולכן אני לא עובד אצל הפלסטינים, אני עובד אצלכם, אצל אזרחי מדינת ישראל. ולכן השאלה היא לא האם עתיד הציונות תלוי בעם ומאזן כזה או אחר, עתיד הציונות תלוי אך ורק בנו. מה אנחנו נעשה ואיך אנחנו נעשה. בוא נגיד את השאלה. ויש מה לעשות, ומכאן אני מגיע לשאלה שלך. ראשית, לגבי התוכנית, המתווה המדיני שהצגתי ב-2013, כלל שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהסכם קרי או הפעילות של קרי תיסה פרי, ואז כל מה שיוסכם בין הצדדים יהיה כמובן מקובל על הצדדים, אבל אמרתי כבר אז שאם זה לא יצלח, אנחנו לא יכולים לעמוד חסרי מעש ולחכות, כמו שאמרתי, שיהיה איזשהו הסכם כזה או אחר, ולכן אנחנו צריכים לעשות, לקבוע לעצמנו את הגבול, לפחות גבול ביניים, להחליט שמתנחלים שחיים מחוץ לגוש הזה יפונו, ומבחינה ביטחונית לא יהיה שינוי. בשנתיים שעברו מאז, חידדתי את דעתי ושיניתי אותה, והיא באה לידי ביטוי במתווה שהצגתי לפני שנה וחצי, שאומר כך, אחד, מבחינה ביטחונית אין שום שינוי, צהל נשאר בכל המקומות שהוא נמצא, שתיים, מדינת ישראל צריכה אתמול, אם לא אתמול היום, אם לא היום מחר, לעשות ארבע צעדים ראשונים שהם כולם תלויים בנו. אחד, להפסיק בנייה מחוץ לגושי ההתיישבות, שניים, להעביר חוק פינוי פיצוי מרצון, למתיישבים, מתנחלים שחיים מחוץ לגושי ההתיישבות. שלוש, להרחיב את שטחי B לתוך שטחי C, זאת אומרת, לאפשר לפלסטינאים, בכל מקום שזה לא פוגע בביטחון מדינת ישראל, בתוך אזורי C, לבנות שכונות, לבנות אזורי תעשייה, לבנות בתי חולים. בעצם מה שביבי עכשיו עשה, בגלל שאצל ביבי מה שמניע אותו, זה ממי הוא מפחד יותר. אז עד שטראמפ הגיע הוא פחד יותר מבנט, עכשיו הוא מפחד יותר מטראמפ, אז יום לפני שטראמפ הגיע, הוא פתאום מאפשר לפלסטינים כמה פרויקטים על קצה המזלג. והמהלך הרביעי זה מהלך ארוך טווח ברצועת עזה, שאני מקווה שיהיה זמן להרחיב. לא, אין לנו זמן להרחיב. לא, אז אני מסכים, ולכן המהלך אומר, היעד הארוך הטווח ברצועת עזה זה פירוז תמורת פיתוח, פיתוח אומר נמל, פיתוח אומר שדה תעופה, פיתוח אומר מתקני התפלת מים וחשמל. אוקיי, וזה דברים שאנחנו צריכים לעשות היום בשביל להתחיל את תהליך ההיפרדות הארוך מהפלסטינים. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, חבר הכנסת. זה לא תלוי, עוד משפט, זה לא תלוי, למדתי פשוט מעמיתי, זה לא תלוי, זה לא תלוי בצד השני, הדלת פתוחה, הצד השני יכול להיכנס בכל זמן והוא מוזמן, אבל הרכבת להיפרדות מהפלסטינים יצאה מהתחנה ואנחנו מתחילים במסע הזה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, אתה גם כתבת בעבר יותר רחוק עבודה מאוד רצינית על הסדרי ביטחון בגולן, שאפילו יצא כספרון, וכל העבודה הזאת יצאה מנקודת ההנחה שישראל צריכה לעשות שלום עם סוריה ולסגת מהגולן, ויש דרך לשמור על הביטחון. האם בדיעבד, שאתה רואה מה קורה היום בסוריה, אתה חושב שפספסנו הזדמנות במסע ומתן לשלום עם סוריה, או שבעצם טוב שלא הגענו שם להסדר? ראשית, אחת ההערות המרכזיות שקיבלתי בשנת 1988 שכתבתי את העבודה הזאת, זה היה, יש בכלל סיכוי לשלום עם סוריה? אז אני אמרתי, אני לא יודע אם יש או אין, אבל ביום שיהיה סיכוי, אז בוא רגע נראה את האיומים שהסורים רואים לגבי עצמם ואת האיומים שלנו, והצעתי באמת הסדר ביטחון. תראה, אני חושב שהיום סוריה הקיימת היום היא כמובן לא סוריה של אז, והיום קשה מאוד להגיע לאיזושהי הערכה. מצד שני, גם הכאוס שקורה בסוריה כבר בחמש שנים האחרונות, הוא לא זלג למדינת ישראל,
הוא לא הושפע כהוא זה. אבל סליחה, זאת לא הייתה השאלה, חבר הכנסת בלב. השאלה הייתה אם החמצנו הזדמנות מול סוריה, או שבדיעבד טוב שלא עשינו איתם הסכם. ייתכן שהחמצנו. המציאות שקרתה מאז לא מוכיחה את ההפך. הארגונים בסוריה נלחמים אחד בשני והורגים אחד את השני, ועדיין לשמחתי לא יצאו כנגדנו, ולכן אני לא יודע, אני יודע רק מה קרה, אבל לומר בביטחון שלא החמצנו או שכן החמצנו אני לא יכול לומר. תודה רבה. השר לשעבר אבי גבאי, אני חושב שאתה לא תתווכח איתי שאתה מתבטא יחסית מעט בתחום המדיני, זה לא הדבר המרכזי שאתה מדבר עליו. אני מצאתי ציטטה שלך מאפריל 2017 במעריב, שאמרת, אני מאמין בפתרון שתי מדינות לשני עמים, בגבולות 67 עם חילופי שטחים, יכול להיות שהפרטנר לא רוצה שלום, לכן צריכה להיות תוכנית אלטרנטיבית. אז רציתי לשאול אותך קודם כל, מה התוכנית האלטרנטיבית שלך? אם הפרטנר לא רוצה שלום, מה התוכנית האלטרנטיבית? טוב, קודם כל בוקר טוב. אני חושב שקודם כל מדינת ישראל, האתוס שלנו, האתוס של הציונות בכלל, מהמאה ה-19 ועד היום, זה אתוס של יוזמה. הציונות יזמה התיישבות, יזמה ביטחון, יזמה מלחמה אם צריך, ויזמה שלום, ואנחנו צריכים לחזור וליזום. קודם כל, אנחנו כבר 8 שנים בשלטון שלא יוזם שום דבר, אלא מגיב למה יאמר טראמפ, או מגיב למה יאמר אובמה וכולי. אנחנו צריכים לקבוע את גורלנו בעצמנו. אני חושב שיש חלק מהדברים שעומר בר-לב אמר שעושים איתם. אני חושב שכל פלסטיני שאפשר להעביר משטח C לשטח B מבלי שיש פגיעה ביטחונית צריך לעשות את זה. אני חושב שאנחנו צריכים ליצור מצב שהכלכלה הפלסטינית פורחת. לא יכול להיות מצב שאנחנו נחיה פה ב-$40,000 תל"ג לנפש ולידינו יחיו בתל"ג לנפש של 4,000, 5,000 או אפילו פחות מזה. נסיגה חד-צדדית, זו אופציה מבחינת נסיגה חד-צדדית? אני אומר שוב פעם, כל שטח שאפשר להעביר מ-C ל-B צריך להעביר, כולל כפר עקב וכולל ג'בל מוקבר וכולל כל המקומות האלה שאני כירושלמי לשווה מכיר, והם לא ירושלים. אני חושב, לצד כל הדברים האלה, אנחנו צריכים להתרוח ולהשתדל שהכלכלה הפלסטינית תפרח. זה התפקיד שלנו, זה לא התפקיד רק שלנו, זה התפקיד שלנו. בעצם העובדה שמעבר אלנבי לא היה פתוח, הוא עדיין לא פתוח, 24 שעות ביממה, זה רק ממחיש את העניין. זה שדה התעופה שלהם. איך שדה התעופה שלהם לא יהיה פתוח 24 שעות ושלנו כן? ואנחנו אחרי זה רוצים לייצר תהליך שלום לא הגיוני. עכשיו תראה, לגבי נסיגות חד-צדדיות, אני קודם כל רוצה לומר גם על עזה וגם על לבנון, ואני מכיר את לבנון מצוין, 20 שנה של צבא ומילואים. מכיר מצוין את לבנון ואת חיזבאללה. אמיר מעלינו תמיד היה. דבר מאוד פשוט, שתי הנסיגות האלה עברו תהליך של שטיפת מוח ציבורית. הן שתיהן היו נכונות ומוצדקות, כי כשמסתכלים על האלטרנטיבה שהיינו נמצאים בה, בוא, בלבנון 30 חיילים הרוגים כל שנה וזה רק היה הולך ומחמיר, כי חיזבאללה לא עמד במקום, הוא הלך והשתפר כל הזמן. אני כשהייתי במוצב דלת, שעליו נכתב עכשיו הספר הנהדר הזה, בתחילת הצבא שלי ב-86-7, נסענו לשם עם שני ג'יפים וארבעה חיילים, וכשיצאנו מלבנון יצאו משם עם מסוקים ועם טנקים ונגמשים, אז שנבין מה היה קורה לנו. אותו דבר בעזה, שוכחים שלפני שנסוגנו מעזה היו כבר קסאמים, את זה משכיחים מאיתנו, כאילו זה לא היה. וזה היה הולך ומחמיר אם היינו נשארים בעזה, וטוב שיצאנו משם וחסכנו לעצמנו את כל השיירות ואת כל ההרוגים במטעני הצד. מפלגת העבודה שאליה אתה הצטרפת אימצה בעבר את מתווה קלינטון כהסדר קבע בין ישראל לפלסטינים. רציתי לשאול אותך האם מתווה קלינטון משקף גם את עמדות הסדר הקבע שלך, האם תהיה מוכן לעמדות, לפרמטרים שקלינטון הציב בדצמבר 2000 לשני הצדדים? אני חושב שרוב הפרמטרים של קלינטון נכונים, נכונים גם היום. יש סוגיה של הר הבית שאותה אני לא יודע איך אנחנו נפתור, זו סוגיה המרכזית במתווה קלינטון שבחינתי היא בעייתית, כי בסוף הר הבית הוא סימבול גדול מבחינתנו ואנחנו צריכים להתמודד עם זה כנראה בדרך אחרת, אבל בכל שאר הנושאים של גבולות 67, חילופי שטחים, הנושא של כל הפרמטרים שהוא קבע ליישוב הפליטים מחדש בארצות ערב, פיצוי וכולי, אלה פרמטרים נכונים, אני באופן אישי חושב ומאמין שבסופו של דבר תפקידנו ליזום, וברגע שאנחנו ניזום, נגיע בסופו של דבר פחות או יותר למסע, לנקודה שבה אולמרט ואבו מאזן סיימו את המסע ומתן. אוקיי. עוד שני דברים, רביב, כדי תרשה לי. דבר אחד, אני ברגע שאני אבחר, מבטיח דבר אחד, אפס השקעות מחוץ לגושים. מדרכה שנשברה, לא תתוקן עד שאחרונת המדרכות בטבריה ובירוחם יתוקנו. פשוט מאוד. זה דבר שאנחנו צריכים לעשות. את הדברים האלה אנחנו צריכים לעשות לא בגלל שטראמפ מבקש מאיתנו, אלא בגלל שזה מה שנכון לנו. תודה רבה. אמיר לוין, לך יש גם תוכנית מדינית
במסגרתה ישראל בשלב ראשון שמה על השולחן הצעה טריטוריאלית שהיא הצעת נגד ליוזמה הערבית של 70-80% מהשטח שימסרו לפלסטינים, ואז אנחנו מתחילים להתווכח עם איזשהו מפשר מוסכם בסופה של הדרך. ואני מנסה להבין מהלקח שלמדנו מכל המסעים המדינים עד כה. בשביל מה בכלל לשים עמדות פתיחה כאלה של 70-80%, שאנחנו יודעים שהם אלה הן לא קבילות. זאת אומרת, אם לא רוצים לעשות מסע ומתן עם הפלסטינים, זה בסדר גמור, אבל 70-80% אנחנו יודעים שאין על מה לדבר, וזה רק מאחיר את האווירה. בשביל מה לשים את עמדת הפתיחה הזאת? בוקר טוב, אני תכף אענה לך. אני רוצה להגיד שאני הצטרפתי לעבודה מהתחום הביטחוני בגלל הנושא החברתי. החברה בישראל חזקה, בריאה, עמדה באתגרים מדהימים כנגד כל סיכון וכל סיכוי, גם במלחמות, גם במלחמה באינטיפאדה, והיא הדבר החזק ביותר. מי שהמחסום לשלום, מי שהמחסום להסדרים, זה פוליטיקאים פחדנים שלא מעיזים להתקדם. ולכן אני אומר שמפלגת העבודה והשמאל וכל מי ששפוי קודם כל צריך לשים את המטרה החברתית הביטחונית ברורה, לסיים את הכיבוש על הפלסטינאים. זה מה שצריך לעשות בלי למצמץ. ומה ששמענו פה קודם על מסעות של יושב ראש העבודה, הוא היה יכול לעשות לגבות את ביבי גם כיושב ראש האופוזיציה בצורה סקופה, ולא להיות שותף לכישלון שלו שביבי היה פחדן, אבל אנחנו שוב פעם נגררנו אחריו. המפתח לתוכנית הוא להכניס את המומנטום מחדש. מונחת לפתחנו כבר שנים רבות היוזמה הסעודית בווריאציות שונות ובכל מיני גישות. היא התפתחה והיא היום בנקודת פתיחה מצוינת. לא רק ש-21 מדינות מוכנות לתמוך בה, הם מוכנים להכניס בה את חילופי השטחים, הם מוכנים לא להכניס את זכות השיבה אל הפתרון הולם לפלסטינים. בשביל להכניס את היוזמה מחדש למומנטום, ההצעה שלי כוללת 4 נקודות. לא את כל 4 נקודות, אם תוכל להתייחס לשאלה שלי, בשביל מה לשים הצעת נגד שהיא מלכתחילה לא קבילה וידוע שאף אחד לא יקבל אותה? אז אני אומר, מכיוון שגם אנחנו צריכים להתחיל מסע ומתן לא מהסוף, אלא הסוף מגיעים בסוף המסע ומתן. יש לנו נקודת פתיחה פלסטינית, סליחה, של היוזמה הסעודית, שמעולם ממשלת ישראל לא העיזה להתייחס אליה. אנחנו צריכים להודיע להם שאנחנו מקבלים את התוכנית כנקודת פתיחה למסע ומתן, לא כתנאי מוקדם, לשים תוכנית נגדית, בלי לפחד, כולל מפה. שני הצדדים יסכימו שאלה הנקודות פתיחה של כל צד, ואז יש לנו נקודת התחלה חדשה שעוקפת את הבעיה של היעדר תנאים מוקדמים או של תנאים מוקדמים. כל צד מסכים שהמפה של השני היא הפתיחה. זה הרעיון של העניין. אי אפשר לשים בפתיחה את נקודת הסיום של המסע ומתן. אוקיי, אני רק אזכיר שהיו ראשי ממשלה ישראלים שהתייחסו ליוזמה הסעודית, אולמרט ואנפוליס, אבל אני רוצה לעבור אליך, חבר הכנסת אראל מרגלית. אתה הצגת תוכנית מדינית ביולי 2016, ובמסיבת העיתונאים אמרת שצריך להפסיק לדבר על שלום, צריך לשכוח מהשיח הזה של שטחים תמורת שקט. הוספת את הציטוט הבא: מאז יצחק רבין השמאל נכשל ולא עצרנו לשאול את עצמנו למה. התשובה היא, מפני שכל תוכנית מדינית מאז רבין עסקה במה אני נותן ועל מה אני מוותר, שזאת השמעת לי קצת כמו הצהרה של אנשים שהם מרכז ימין. ורציתי לשאול אותך, אתה באמת עדיין חושב ככה, כי השמאלנים שאתה עושה את כל הקמפיין עליהם בדרך כלל לא מזדהים עם האמירות האלה? אז הגיע שמאלני חדש. אני חושב שרק קורא לעצמו שמאלני, אבל יש לו עמדות אחרות. אני חושב שקודם כל המחנה שלנו, מחנה השמאל, אחרי מה ששמענו פה גם לפני פתיחת הפאנל הזה, צריך להבין שאנחנו לא נציג פה מתווה של הצטרפות לנתניהו כמו שראינו הבוקר, כי נתניהו הוא הפישמן של התהליך המדיני, ומי שמצטרף לממשלה שלו שם הון פוליטי רע אחרי הון פוליטי טוב. עכשיו בוא נדבר רגע על איפה נמצא המזרח התיכון.
אוסלו טעה בדבר מרכזי אחד, וזה שהוא לא לקח את המתווה האזורי כחלק מהמתווה הכללי, ושם לדעתי נכשלנו. היום מדברים פה על דיל חדש. הדיל החדש הוא דיל אזורי שבמסגרתו אנחנו צריכים לעבוד. דיל ביטחוני שבימים האחרונים ראינו שמדינות, המדינות המתונות מוכנות לעמוד כגוש אחד מול הקיצוניים, ודיל כלכלי שאנחנו חושבים שאנחנו צריכים להוביל מול המתווה האיראני, שהיא גם מדינת סף, גם מדינה שיש להם את ההשקעה הכלכלית הגדולה ביותר, וכמובן מדינת סף גרעיני. יחד עם זאת, אין ספק שהגיעה השעה לפתרון של שתי המדינות שישראל מובילה ולא נגררת אחריו. ואיפה שעשינו הסכם, אני נגד הסכמים חד צדדיים, אני מאוד מסכים עם גם מה שאמר אמיר פרץ וגם מה שאמר אמיר לוין, עם שני הדברים ביחד. ישראל צריכה לשאוף להסדר, היא צריכה לשאוף למענה לשאלת הליגה הערבי, והיא צריכה לבוא ולומר בצורה ברורה. שלושה גושי התיישבות, גבול ביטחוני בירדן, פתרון יצירתי בירושלים שהופך את ירושלים למאוז ההסכם, ואם תל אביב היא העיר היצירתית של ישראל, ירושלים תהפוך לעיר היצירתית של המזרח התיכון כחלק מהסדר של מרכז מצוינות ישראלי, מרכז מצוינות פלסטיני ומרכז מצוינות בינלאומי. אבל אני מנסה להבין מה זה אומר על התוכנית שהצגת. האם אתה אומר, אני נסוג מהתוכנית שלי? אתן לך עוד ציטוט שאמרת למזל מועלם באוגוסט 2016. זה לא הזמן למסע מתן להסדר הקבע. כן, אבו מאזן הוא פרטנר, אבל קודם צריך לבנות אמון, להתחיל בשיתוף פעולה כלכלי, ואז להגיע לדבר על הנושאים האלה, והצגת שורה של פרויקטים שלדעתך קודם כל צריך לעשות את הפרויקטים האלה לפני שמתחילים בתהליך. זה בעצם השלום הכלכלי של נתניהו. לא, לא. מה ההבדל? לא, קודם כל, בחודש האחרון, היינו אצל מלך ירדן. לא, את כל הפירוט הזה אני מכיר אותו בעל פה. השאלה היא, אם התוכנית הזאת אתה עדיין דבק בה? אתה דבק בתוכנית הזאת? לא, אני אמרתי את הדבר הבא. במצב שבו נוצר בין נתניהו לבין מה שקורה פה, אי אפשר לסמוך על האיש הזה שיוביל תהליך מדיני. אני לא מאמין לו, אני לא מאמין לכוונותיו, ואני לא מאמין לדרך הקשה שכל מנהיג ישראלי צריך לעשות. ולכן, אני מאמין שאנחנו לא צריכים לחשוב על איך אנחנו חוברים אליו, אלא איך אנחנו מחליפים אותו. וכאיש אופוזיציה, אמרתי שזמן זה זמן גם לעשות ולא רק לדבר. ולכן עשינו שורה של פרויקטים, גם עם הירדנים, גם עם המצרים, גם עם הפלסטינים ברמה הכלכלית, כדי לעורר אמון במצב שבו יש אינתיפאדה ברחובות והאלימות פושטת. אוקיי. אבל אני אומר, זה לא סתירה. הדבר, זה שנתניהו גם כן לקח, הוא גם לקח את הסייבר בבאר שבע שאני הקמתי, אז מה? הוא בנה את זה? לא, אני בניתי את זה. השיתוף הפעולה הכלכלי, השיתוף הפעולה הביטחוני האזורי הוא מפתח. ההסכם הוא דבר אפשרי, לא נסיגות חד צדדיות, לא הסכמים חד צדדיים, אלא דבר שאנחנו מובילים, וגם עם הפלסטינים עצמם, צריך לומר, איפה שהיה הסכם, יש פתרון ביטחוני, גם עם מצרים, גם עם ירדן, וגם עם הרשות הפלסטינית, שאיתה יש לנו את ההסכם הביטחוני המתמיד, מאז הסכמי אוסלו ועד היום, ואיתם צריכים לעבור לרמה המדינית בצורה נמרצת. אמירם לוין, אני ראיתי שכאשר אראל מרגלית מציג את אותה תוכנית ואומרת את האמירות האלה, אתה משתתף כחלק מהשכת התוכנית, כאילו אתה מציג את הצד הביטחוני שלה. אז אני מנסה להבין, אתה מאמין באותן עמדות שאראל מרגלית הציג אז? אני מאמין, כמו שאמרתי, בהסדרים אזוריים שמייתרים את השאלה אם יש פרטנר או אין פרטנר. אבל נראה לי שההסדר האזורי הזה הפך לזה מילת קסם, שכאילו אנחנו נתחמק מלדבר עם הפלסטינים, לדבר עם המצרים. לא, עם לא אמרתי את זה. כשאנחנו הולכים לסעודים, הסעודים אומרים, תלכו לפלסטינים, תגמרו איתם, אז יהיה על מה לדבר. תן לי להשלים משפט. הפלסטינים, הם יקבעו מי הפרטנר. מבחינתי זה לא משנה אם זה יהיה אבו מאזן, שהם יבחרו, או זה יהיה הדור הבא, אם זה יהיה רג'וב, אם זה יהיה דחלן. אנחנו לא צריכים להכתיב לפלסטינים מי הפרטנר. הם יקבעו מי הפרטנר, ואנחנו נשתף פעולה עם כל אחד שיגש איתנו למסע ומתן. השילוב האזורי
מאפשר לפתור את כל בעיית הסכסוך ולהגיע להסכמים. התמיכה של הסדרים כלכליים היא חשובה, היא תכניס לכיס של כל ישראלי יותר כסף מכל התוכניות של ביבי וכחלון ביחד. Okay. ותעשה לנו טוב, אבל הדבר יותר חשוב מזה, היא תאפשר לנו להסתכל במראה ולהיות מבסוטים וגאים בעצמנו. אוקיי, אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות על עמדותיכם המהותיות, ולהתחיל איתך, חבר הכנסת הרצוג, כי גם העמדה שלך בעניין ירושלים, המצב של הסדר הקבע, היא אותי לפחות מעט מבלבלת. לפני הבחירות אמרת בערוץ 10, העיר חייבת להישאר מאוחדת כבירת ישראל, נקודה. אבל בינואר 2016, כשהצגת את התוכנית שלך ב-ISS, אמרת, ירושלים היום לא רק מחולקת, היא מפוררת. נתניהו כבר חילק את ירושלים, עם הפרדה, אז עד הסוף. במצב של הסדר קבע, ירושלים צריכה להיות מחולקת, כן או לא. מזרח ירושלים זה בירת המדינה הפלסטינית בעיניך, או שירושלים מאוחדת כבירת ישראל נקודה? אני מיד אשיב לך, אבל אני רוצה רק לומר על הקטע הקודם, היות שאני שמחתי שמצד אחד יש פה ביקורת כלפיי על עצם הניסיון לגעת באש ולחולל שינוי במזרח התיכון, מצד שני כולם אומרים יוזמה אזורית, אז הנה, אני אתגרתי את המערכת עם יוזמה אזורית מהפכנית וגדולה, דרמטית, שלא הכל סופר בה עדיין. היא הייתה שם, היא בשלה, היא יכולה לשנות את המזרח התיכון כולו, יחד עם הפלסטינים ורק עם הפלסטינים. אוקיי, ובסופו של דבר, המבחן הגדול ההיסטורי של ישראל, הוא מה שאמר דוד בן גוריון, ואתם רואים את זה בסרט אפילוג, בין שלמות הארץ לבין מדינה יהודית, אומר בן גוריון, הכרעתי מדינה יהודית, וגם לוי אשכול אומר את זה ביום האחרון למלחמה. זאת השאלה, זה המבחן, ומכאן אני מגיע לירושלים. ירושלים היא בירת ישראל לנצח נצחים. היא חייבת להיות הלב של כל הסדר גדול, היא הסוגיה הכי מסובכת. מה שאני טוען, שהעיר פיזית חייבת להישאר מאוחדת. אבל בהסדר מדיני, בהחלט יש פתרונות שבהם אתה נותן לפלסטינים את המעמד שלהם בחלקים מן העיר בצד המדיני שלה. יש לזה פתרונות. אנחנו בכלל לא שם, זאת הטעות. אנחנו לא שם, כי אנחנו לא נכנסים לחדר. אתה לא יושב במשא ומתן, ואני לא אבו מאזן. שאלה היא, מה עמדתך? מזרח ירושלים היא בירת המדינה הפלסטינית בעיניך? אז אני אסביר לך. אני חושב שבמזרח ירושלים אפשר בהחלט למקם מבני ממשל של המדינה הפלסטינית בהסדר הקבע כחלק מעיר מאוחדת, אבל זה מחייב לא ויתור על מזרח ירושלים אלא הסדרים מיוחדים. ירושלים היא הכי מסובכת. Okay. במתווה קלינטון כתוב שיהיו הסדרים מיוחדים, ונצטרך לעבוד על הסדרים מיוחדים. זה הפלסטינית. הסיפור, ואני בסדר. חושב שהעניין הגדול הוא שבסוף, רק כשנגיע בסוף לנושא הליבה, זה ייקח עוד שנים, כי זה צריך להיות בשלבים, אנחנו צריכים ללכת למהלך של מדינה פלסטינית בגבולות זמניים, שאומר אוקיי, כך, אוקיי, אם אתם תכניסו את עזה למשוואה, נכיר במדינה בגבולות זמניים. אוקיי, חבר הכנסת מרגלית, גם בעניין ירושלים, אני ראיתי רעיון שלך לארי שביט ביוני 2006, שם אמרת, אני קיבלתי מטדי את האמונה שהעיר הזאת לא תחולק ולא תהיה בחומה. חיפשתי מאז ולא ראיתי התבטאויות שלך בעניין של זה. אתה אמרת שאתה לא עוסק בירושלים, אז רציתי לדעת מה עמדתך. מזרח ירושלים בהסדר קבע, היא בירת פלסטין העתידית או שהיא תחת ריבונות ישראל? אני מציע לך לקרוא אותי קצת יותר, אביב. אני אומר את הדבר הבא. אנחנו הירושלמים יודעים מה זה ירושלים. אני גדלתי בגבעה הצרפתית, הר הצופים, הר הזיתים. כל מה שמערבה מזה בשבילנו זה ירושלים, ועל זה המסע ומתן הקשה. כל מה שמזרחה מזה בעינינו הוא לא ירושלים. דפסו את זה וחיברו את זה כעניין מוניציפלי, ולכן בעניין הזה אני גם מסכים עם בוז'י, ונדמה לי שגם אמיר היה בעמדה הזאת, שאת הכפרים ששייכים או לנפת בית לחם או לנפת רמלה, זה חלק גדול מהדברים שאנחנו נוכל לוותר עליהם, לא באופן חד צדדי, כי תראו מה קרה במחנה שואפת ששמנו שם את החומה, איזה מזרח ירושלים היא בירת המדינה הפלסטינית? רק שנייה, תן לי רגע. אחרי זה הדבר השני זה האגן הקדוש. זה הדבר המרכזי, אני חושב שאולמרט הביא למסע ומתן בדמיון שאני רוצה לראות ולחזור עליו.
מה שהם עשו שם זה דבר מאוד פשוט. לקחו ואמרו, הגן הקדוש, ישראל מאצילה את הסמכות, שומרת את הריבונות הביטחונית, אבל יוצרת מצב שבו, כמובן, ירושלים היא בירת הנצח של עם ישראל, אבל היא גם הבירה של שלושת הדתות ברמה הרוחנית, והיא יוצרת שם משטר מיוחד. אתה מסכים מהפתרון של אולמרט לגן הקדוש? כן. אני מזכיר, ישראל לא ריבונית שם בבחינה הביטחונית, זה לא נכון. ישראל מעבירה לוועדה בינלאומית את סמכות הניהול של הגן הקדוש כפי שהוא יוגדר, זאת אומרת שגם הכותל לא יהיה בריבונות ישראלית בלעדית. רגע, הוא יהיה ישראל, בסמכות הוועדה הבינלאומית. ישראל היא הממנה, גם הפלסטינים הם בוועדה הממנה, אבל ישראל... גם סעודיה. לא, רגע, הסעודים והאחרים הם אלה שמקבלים, אבל ישראל היא הממנה את הוועדה שקובעת את הניהול הבינלאומי כמו ש... עושים את זה ברמה הרוחנית, והניהול הבינלאומי הזה הוא ניהול שנותן את המקום לשלושת הדתות. ישראל משאירה לעצמה את הריבונות של הממנה, ולכן אם יש שם בלגן ביטחוני או משהו כזה, היא יכולה לפטר את הוועדה הזו. זה מה שקורה שם, תקרא את זה טוב. זה לדעתי המפתח. למה? כי אז בתוך האגן הקדוש הזה, ירושלים שם לא מחולקת, היא הופכת להיות ליבת ההסדר ברמה הרוחנית וסביבה. תחשבו רגע טוב, חבר'ה, כולם מדברים על הגבולות, אבל רביב, אני חושב שאולי אחת התרומות הגדולות שלי לירושלים בשנים האחרונות זה גם בתכנים. תחשבו שחוזרות 100 שגרירויות בינינו לבין רמאללה, חוזרות לשם, מקימים שם באזורי התפר את המקומות היצירתיים ביותר של הישראלים, של הפלסטינים ושל הקהילה הבינלאומית, וירושלים הופכת להיות העיר המרתקת שפונה מזרחה ופונה מערבה, והופכת להיות דבר שהפלורליזם שלה, שהשינוי שלה הופך לכוח, כמו שאנחנו עושים בשנים האחרונות, ולא למטלה. בירושלים גרים, okay. ולא רק נשבעים על גבולותיה. אני נותן לכם איזושהי ככה רמז. חבר הכנסת אמיר פרץ, בדיוק בנושא של האגן הקדוש, בתוכנית המדינית שלך, אתה כותב שישראל תשמור על ריבונות באגן ההיסטורי, באגן הקדוש. וזה כולל ריבונות ישראל במסגדי אל-אקצה בעיניהם, מה שהר הבית בעינינו, ואתה בוודאי יודע שהמסע ומתן האמיתי היחיד שנועל להסדרי קבע בתקופת ברק, התפוצץ בעיקר על הדבר הזה. ואני רוצה לשאול אותך, האם זאת הצעת מסע ומתן, שאחרי זה נדון עליה, או שבאמת אתה חושב שאפשר להגיע להסדר עם הפלסטינים, כשישראל שומרת הריבונות בכל האגן הקדוש? לפני שנתיים עמדתי כאן בוועידת הארץ, והצגתי את התוכנית המדינית שלי. ואמרתי שכאשר התחתנתי עם החלמה, ועמדתי מתחת לחופה, ואמרתי, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, לא חשבתי, לא על איסאוויה, לא על ג'בל מוקבר, לא על רס אל עמוד, חשבתי בהחלט על העיר העתיקה ועל הכותל. ואני רוצה לומר באופן הכי ברור, השאלות שנשאלות כאן הן חשובות, מה חושב הצד הזה, מה חושבים האמריקאים, מה חושבים גורמים אחרים בתוך העולם הערבי. אבל הגיע הזמן שנבדוק מה חושבים הישראלים. כי מה שקרה לנו במחנה השלום, שאנחנו הפכנו את השלום למוצר אליטיסטי מרוחק. ואחד המשימות המרכזיות שאני לוקח על עצמי, זה להחזיר ולהפוך את השלום למוצר עממי. כי ביום שבו תאמר המילה שלום, וליבו של עובד הסדנה ירתח, והאדם שנמצא במסגריה יבין שהשלום הזה הולך לשרת אותו, אנחנו נקבע את התהליכים, אנחנו נוכל להכתיב מה הולך לקרות, ואני מאמין בזאת באמונה שלמה. אני ב-2006, כשהתייצבתי כיושב ראש מפלגת העבודה, התייצבתי בדיוק עם הפרמטרים האלה, של היפרדות מהכפרים הפלסטינים, של ללכת לפתרון שתי המדינות, ואפלא ופלא, בכל מעוזי הליכוד בישראל, הצביעו למפלגת העבודה לאותיות אמת. אוקיי, ולשאלה שלי. כלומר, מי שחושש מהצורך להציל את הדברים האמיתיים שלנו, כי הוא פוחד מהמצביעים, יש בעיה. אני מאמין
שאנחנו מסוגלים לסחוף את העם איתנו. אני מאמין שהיא הרגע... בסדר, לא, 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 נאום הבחירות פה מיותר. לא, לא. אתה רק מחבי הזדמנויות. השאלה שלי, האם עמדתך היא שישראל שומרת על ריבונות גם במסגדי אל-אקצה הר הבית בכל הסדר מדיני, וזה ייהרג ובל יעבור? אני חושב שישראל צריכה לשמור על הריבונות באשר למנהלת המשותפת שמוצעת. צריך לבחון מה הסמכויות שלה, מה גדר הסמכויות, מה הפירמידה שמפעילה שם. אבל אני אותך על השאלה ששאלת קודם את כל המתמודדים. ברגע שנקבע את גבולות הקבע והכפרים הפלסטינים יהיו חלק ממדינת פלסטין, אנחנו לא נתערב איכן תהיה הבירה הפלסטינית. אם אנחנו מחליטים על היפרדות, כמו שאנחנו לא נסכים שהפלסטינים יתערבו לנו. נדמה לי שפלסטינים הסבירו איפה הם רוצים לראות את בירתם. ואנחנו, שוב, לא יכולים, רביב, אי אפשר לתת למישהו מדינה עצמאית, ואחר כך להגיד לו שאנחנו מנהלים אותו. סופו של דבר צריכים להיות כאן שתי מדינות לשני עמים, שאנחנו שומרים על הצביון הדמוקרטי שלנו, כי זה היעד המרכזי להציל את החלום הציוני שלנו. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. בנושא אחר, במרץ 2008 אתה אמרת שחמאס הוא תנועה חשובה בעם הפלסטיני, ומי שרוצה להגיע לפשרה עם העם הפלסטיני כולו חייב לדבר איתו. זאת עדיין עמדתך? ודאי. כל גורם פלסטיני שיכיר במדינת ישראל... טוב, חמאס לא מכיר, חמאס לא מכיר, לא הכיר במדינת ישראל ב-2008 כבר. אם הוא לא יכיר במדינת ישראל, לא נדבר איתו. אנחנו לא נדבר עם גורם שקורא להשמיד את מדינת ישראל. ברגע שהחמאס יסכים לדבר, הוא יבוא איתנו, ואנחנו מדברים עם חמאס אחר. וחוץ מזה, רבי, תגיד לי, כאשר בנימין נתניהו ניהל את המסע ומתן לשחרור גלעד שליט, מי היה בצד השני? נציג הסוכנות היהודית היה שם? או נציגי החמאס שהיו שם? אז השאלה היא, ממשלת ישראל בדרך כלל עשתה הבחנה בין מסע ומתן לעניינים הומניטריים לבין מסע ומתן מדיני. מה שהשתמע עם מה שאמרת ב-2008, שאתה חושב שצריך לנהל איתה מסע ומתן מדיני, ואני שמח שאתה מתקן, או לא סבור. לא, אני לא מתקן, סבור. הוא אומר שאתה מחכה קודם כל להכרה שלהם בנו, שזה יהיה אחרי שהם יצטרפו לסוכנות היהודית. רביב, שמע, כבר היינו מסעים ומתנים. ההיסטוריה שלנו היא בהחלט היסטוריה שבה גם אם עשינו מסעים ומתנים עם גורם שלישי, גם בעידת מדריד שהתכנסה ולא נתנו לערפת לשבת על הכיסאות הראשונים, כולם ידעו שמי שעומד מאחורי הווילון ולוחש לאנשים הפלסטינים מה לומר היה ערפת. גם במבצע האחרון הגיעו הפלסטינים אנשי החמאס למצרים, והתנהל שם מסע ומתן מדיני. מה תהיה הטקטיקה? זה עניין שלי. מה תהיה האסטרטגיה? היא החשובה. כל גורם פלסטיני שיכיר במדינת ישראל הוא פרטנר כדי להבטיח שינוי במציאות שקיימת במזרח התיכון. אני שואל אותך את זה מכיוון שיש לי אולי תחושה, אולי לא נכונה, שאתה קצת מקשיח את עמדותיך בקמפיין. למשל בנוגע למרואן ברגותי, ב-2011 אתה קראת לשחרורו. אבל לא מזמן בריאיון שלאור אלר בערוץ 10 אמרת שהנסיבות השתנו ושלא צריך לשחרר אותו. מה בדיוק השתנה מ-2011 עד עכשיו בנוגע לברגותי? לא, אני אמרתי שמרואן ברגותי הוא בהחלט מנהיג חשוב בתוך העם הפלסטיני, והוא בהחלט אחד האנשים שכנראה בשלב זה או אחר יגיע למצב שהוא ישפיע על מה שקורה איתם. אני פוגש מנהיגים פלסטינים הרבה מאוד שנים. אני רוצה ללמוד את אופן המחשבה שלהם, את הסיכוי להגיע איתם להסדר. אני אינני חושש ממפגש או מהצורך לקיים שיח כדי לנסות לקדם את התהליך כולו ולהיות בטוח שאנחנו הולכים עם אנשים שלא יעצרו באמצע הדרך. אבל אמרתי... צריך לשחרר את ברזות כולו. אמרתי שבכל מה שקרה עם שביתת האסירים, הודעתי במפורש, אני אינני מזדהה עם השביתה הזאת, חשבתי שהשביתה הזאת היא בהחלט מנוף להפעלה של לחץ שאיננו במקומו. אני גם עומד בראש השדולה להחזרת גולדין ושאול, ואני חשבתי שאם מישהו רוצה ללכת למהלכים הומניטריים, זכותנו המלאה. גם אם אנחנו אנשי מחנה השלום, אסור לרגע לשכוח את המחויבות שלנו לאותן משפחות, ואמר מי שרוצה צעדים הומניטריים, שיוכיח שהוא נותן גם כן. לא ענית לי לשאלה, צריך לשחרר את ברגותי או לא צריך לשחרר את ברגותי? אם יהיו נסיבות שבהן ברגותי
ישמש גורם שהוא בהחלט יהווה הגורם המרכזי שמאיץ לתהליך, צריכים לשקול זאת בחיוב. לא צריך להיבהל משום מהלך. בסופו של דבר, שלום עושים עם אויבים, לא עושים מישהו אחר. פשרה עושים עם מתנגדים. ומי שאין לו אומץ לומר זאת, לא יגיע לעולם לשום הסדר. ואני יודע שמולנו עובדים אויבים קשים, לא פשוטים. אבל אני שייך למנהיגים שלא באים לנהל את המציאות. אני שייך למנהיגים שרוצים לשנות את המציאות. ואני מאמין שבכוחי לקחת את העם בישראל למקום שרק כשהם יגיעו אליו, הם יבינו שהמקום הזה זה המקום הנכון להבטיח את עתיד ילדינו ונכדינו. חבר הכנסת עומר בר-לב, בדיוק באותו עניין של מסע ומתן כן או לא עם החמאס, כאמור, כמו שאתה אמרת, אתה פרסמת גם תוכנית שנוגעת לעזה ולשיקום עזה, ושם אתה אומר שלא צריך לנהל איתם מסע ומתן ישיר, אלא מסע ומתן עקיף, לשבת עם הרשות הפלסטינית, שהחמאס, יד אסלאמי, ישבו בצד. אפרופו מה שאנחנו רואים עכשיו, שאבו מאזן מוכן לחבות את החשמל בעזה, והיריבות בין אבו מאזן לחמאס היא כמעט יותר גדולה מהיריבות איתנו, השאלה אם זה דבר אפשרי בכלל, לנהל מסעים ומתנים מקיפים כאלה, או שבסוף אתה מגיע לקרני הדילמה, או שמדברים עם חמאס, או שלא מדברים עם חמאס. תראה, רביב, אני מאוד נבוך לשמוע את עמיתי כאן מתפלפלים ונותנים תשובות לא ברורות לשאלות מאוד ברורות שלך. אז אני אהיה מאוד קצר וברור לגבי כולל השאלות ששאלת אותי. כולם אומרים, שתי מדינות לשני עמים, מסע ומתן, ורביב תעבור לשאלה הבאה. והמציאות היא קצת יותר מורכבת מזאת. עמיתי לצערי מתעלמים, כולל מדעתו של עובד הקבלן של אמיר פרץ, שרוב אזרחי מדינת ישראל מאוד מוטרדים מאנדרלמוסיה, הכאוס שקורה בעולם הערבי סביבנו. רוב אזרחי מדינת ישראל לא מאמינים לפלסטינים, והם אומרים, אם אין מנהיג פלסטיני, אז מה יש לדבר? ואם יש מנהיג, אנחנו לא מאמינים לו. אני חושב שכל מי שאומר שיוזמה בינלאומית היא יוזמה אזורית לבדה היא הפתרון, לא מבין בעולם הערבי, לא מבין ששום יוזמה אזורית ללא הפלסטינים לא תקרה. ולכן אני מאוד מצטער שרואים את המציאות בצורה מאוד פשטנית, והיא מאוד מורכבת. לגבי ירושלים, ירושלים שרבין שחרר עם אבא שלי ועוזי נרקיס לפני 50 שנה, היא ירושלים הנצחית של מדינת ישראל, שהיא הכותל המערבי, היא הר הבית, היא האגן הקדוש, אבל היא לא כפר עקב והיא לא מחנה פליטים שועפאט, ואני לא אחכה לאיזה הסדר עתידי אם יהיה או לא יהיה. ברגע שאני אהיה יושב ראש האופוזיציה, ואחרי זה אני מקווה ראש הממשלה, למוחרת ישנו הגבולות המוניציפליים של ירושלים. ה-350,000 פלסטינים שהם היום תושבי עיריית ירושלים, לפחות 250,000 מהם הם באותם כפרים שהפכו לערים. בינם לבין ירושלים הנצחית שלנו אין דבר וחצי דבר. לא צריך לחכות ליוזמה מצד אחר, צריך פשוט לעשות את זה. כי אם הם יבואו לבחור את ראש עיריית ירושלים בעוד שנתיים, יהיה ראש עירייה פלסטיני בבירת ישראל. זה לגבי ירושלים. חד, ברור וביוזמה שלנו. לגבי מה ששאלת אותי לגבי רצועת עזה והחמאס. אני לפני שנה וחצי יצאתי עם מתווה שאומר, אני לא יודע אם זה החמאס ואני לא יודע אם זה הרשות הפלסטינית, אני יודע דבר אחד, שמדינת ישראל צריכה ליזום החלטת מועצת ביטחון שאומרת היעד ארוך הטווח ברצועת עזה הוא פירוז תמורת פיתוח. בשלב הזה אתה עוד לא צריך להחליט אם זה החמאס. למה אתה לא צריך להחליט? חבר הכנסת בר-לב, אני מנסה להבין למה אתה לא צריך להחליט. הרי כל העניין הוא מסע ומתן איתם. אם אתה רוצה לתת להם שדה תעופה, אם אתה רוצה לתת להם שדה תעופה ונמל ימי, ואתה רוצה שהם יעשו פירוז, אז אין מה לעשות, הגורם ששולט בשטח הוא חמאס. אתה לא יכול להתחמק מזה. רביב, זאת בדיוק הנקודה. אם אנחנו לא רוצים להגיע לאיזשהו פתרון ברצועת עזה, אז בוא היום נעשה מסע ומתן עם החמאס ועם הרשות, בוא נשים את כל התנאים שלנו ושום דבר לא יקרה. לכן אני אומר, אני חוזר ליוזמה שלנו.
החלטה של מועצת הביטחון בינלאומית שמציבה את היעד היא חשובה. אמיר הזכיר את החשיבות של הסכמים דיפלומטיים ובינלאומיים. לאחר מכן תכנון נמל, תכנון שדה תעופה, תכנון מתקלי התפלת מי ים. זה סיפור שילקח שנה וחצי. אפשר לעשות את זה בוושינגטון, אפשר לעשות את זה בריאד, אפשר לעשות את זה בבריסל. עד הרגע הזה לא צריך להחליט אם זה החמאס או הרשות הפלסטינית. אז בשנה וחצי אין לכם תכנון מה קורה בעזה. בינתיים המצב לא ממש יציב שם. אתה יכול להיקלע בינתיים למבצע ענק בעזה כשאתה מתכנן מתקן השפלה בריאד. מה שקורה ברצועת עזה בזמן הזה זה אכן הסיוע ההומניטרי שמדינת ישראל נותנת לרצועת עזה ומאפשרת בעיקר בינינו לכסף קטרי לשפץ ולשקם את רצועת עזה. צריך להמשיך לעשות את זה, אבל אנחנו צריכים לא רק להסתכל לחודשיים הקרובים, אנחנו חייבים להסתכל שנתיים ושלוש שנים קדימה. ואחרי שהתכנון הזה יתחיל ואחרי שדברים יהיו אמיתיים, התנאי להנחת אבן הפינה הוא לא הסכם ביטחון עם רצועת עזה. זה תנאי אחד שבעצם ליברמן אמר לפני חודשיים, שיפסיקו לחפור מנהרות ויפסיקו לראות עלינו קסאמים. אחרי זה בא שלב הביצוע. אני מזכיר לכולנו שלבנות נמל זה 3-6 שנים, לעצור נמל מתפקוד זה 3-6 דקות של רביעת F-16. אין לנו מה לפחד. צריך לפתוח ביוזמה שתביא מקומות עבודה לעזה, שתיתן להם תקווה, שתיתן לנו תקווה, ואם זה יהיה בסוף עם החמאס או אם זה יהיה עם הרשות, ברגע זה אני לא יודע. אבל אני יודע מה אנחנו יכולים לעשות, צריכים לעשות, מחר בבוקר. אמירם לוין, אני רוצה לשאול אותך ממש באותו נושא. אתה היית מנהל מסע ומתן ישיר עם החמאס על הסדר בעזה? תראו, אני אתחיל מהדבר הכללי. הסכמים ויוזמות עושים מנהיגים, לא פוליטיקאים. פוליטיקאים הם מזגזגים, הם עוצרים כל פעילות. רבין ופרס יזמו הסכם עם הפלסטינים וקידמו אותו. בגין עשה הסכם עם המצרים, רבין עשה הסכם עם הירדנים. הבעיה היא לא בתוכנית כזאת או אחרת. הבעיה היא מנהיגות שלא מזגזגת ואומרת אנחנו רוצים לסיים את הכיבוש על הפלסטינים אחת ולתמיד. מאותו רגע אנחנו נמצא את התוכנית המתאימה. אז זה דבר אחד. דבר שני שמתקשר גם לכל מה שנאמר פה וגם לשאלה שלך. אנחנו צריכים להפסיק להכתיב לפלסטינים מי המנהיגות שלהם, את מי הם בוחרים. אני, זה לא מעניין אותי. אני מוכן לדבר עם החמאס, אני מוכן לדבר עם אבו מאזן, אני מוכן לדבר עם רג'וב, עם מי שהם יבחרו. ולא, אני לא מסכים בשלב זה לדבר עם רוצח שנשפט לחמישה מאסרי עולם במשפט ישראלי, לא בשטחים. כשאתה מדבר עם חמאס, זה לא ממש אנשים שהם תומכי חיבת דיון. אני לא מדבר עם תומכים, ואמיר פרץ צודק, אנחנו מדברים עם אויבים. אבל ברגותי הוא אויב, מה ההבדל בין ברגותי לחמאס? רק רגע. אם אתה מדבר עם יחיא סנואר, הוא לא ממש צמחוני. מתואב שיושב בכלא. גם יחיא סנואר. רגע, ביום, אני רוצה להיות ברור, אני אף פעם לא התחמקתי. ביום שאנחנו נחתום על הסכמים הפלסטינים, תתבצע סליחה רבתית משני הצדדים. כולם ישוחררו, כולל ברגותי, כולל כולם. הייתה פה מלחמת גוג ומגוג, כשנסיים את הכיבוש, תסתיים. עד אז אנחנו נמשיך להתווכח על דברים לא נכונים. עד פה צריך להיות ברור בעניין הזה. ולכן הבעיה עם קידום הסכמים עם הפלסטינאים במסגרת הסכמים אזוריים, במסגרת הסכמים אחרים, היא מנהיגות שרוצה לעשות את זה. והפוליטיקאים לא מסוגלים לעשות את זה, וחלק מהבעיה היא גם אצלנו במפלגה. ותיקון מתחילים מבפנים, לא מזגזגים, מתייצבים עם האמת שלנו עד הסוף, ואז גם יבואו אלינו ההמונים. כי השפויים רוצים פה הסדר, רוצים פה לחיות יותר טוב, רוצים פה לחזור להיות חברה חזקה ובריאה. נלך אליהם ככה, אז נחזור לשלטון. אוקיי, אבי גבאי, אני רוצה לשאול אותך, אתה הרי בבחירות הקודמות רצת ברשימת כולנו, שבמצע שלה לא היו שתי מדינות. המנהיג שלה, שהוא המותג המסחרי שלה, הוא נמנה בעבר על המורדים בליכוד, שהתנגדו להתנתקות מעזה.
האם זה מעיד על כך שמבחינתך, אתה נתת עמדות מאוד ברורות פה על העמדות שלך, העובדה שאתה רץ ברשימה כזאת, זה מעיד על כך שמבחינתך הנושא המדיני הוא בכלל לא צריך להיות גבוה בסדר היום של החברה הישראלית? ממש לא, ממש לא. סדר היום של החברה הישראלית מורכב מבחינתי משלושה מרכיבים. אחד, לחבר בחזרה את העם אחרי 8 שנים של קיטוע ופלגנות שעשה נתניהו, שחלק מהסיבות שלה התפטרתי מהממשלה. הדבר השני, זה הנושא החברתי, זה איך אנחנו מגדילים את הצמיחה בישראל ומחלקים את זה נכון, וזאת התוכנית הכלכלית שפרסמתי בשבוע שעבר, ממליץ לכם לקרוא אותה. והחלק השלישי הוא תוכנית מדינית והגעה להסדר שלום עם הפלסטינים תחת הפתרון של שתי מדינות לשני עמים וכל השינויים שצריך לעשות. זה עצמו, אגב, יביא סדר גודל של 60 מיליארד שקל תועלת כלכלית למשק. אני הייתי חלק מהעבודה שעשתה את זה, אני יודע ממה זה בנוי. עכשיו, לגבי כולנו, אני בכל זאת יענה ואומר, מפלגת כולנו יש בה אנשים שהם בשמאל ואנשים שהם בימין. אתה יכול לראות את זה, אלי אלאלוף ואני, היינו אנשים בשמאל. המכנה המשותף היה הנושא החברתי ובו התמקדנו. אגב, גם כחלון אמר שבוע שעבר שהוא מאמין בשתי מדינות, כך שאין קשר בין הדברים. אבל אני חושב שהנושא החשוב שאנחנו צריכים לדבר עליו כאן, אנחנו ככה במין סמינר כזה של דיפלומטים, אנחנו אמורים, אחד מאיתנו, להוביל את מפלגת העבודה. אוקיי, בוא לא נתחיל בנקודות. אני רוצה, יש לנו 5 דקות אחרונות. אביב, רק נתן בכל זאת. ולהוביל את מפלגת העבודה לניצחון בבחירות הבאות, בכדי שנוכל לעשות ולו מעט מכל מה ששמעתם כאן. כי בלי לנצח את נתניהו, אין לזה שום משמעות. זה הכל דברים נהדרים. נדמה לי שאת זה אפילו אנשים פה בעולם הבינים. אבל זה הסיפור, וכאן הסיפור, אתם צריכים לבחון אותנו על למי יש תוכנית אמיתית אמיתית להחליף את נתניהו. כל השאר, סדר גודל. אוקיי, יש לנו 4.5 דקות אחרונות. אני בורא לכם תרחיש שהוא בעיניי לא ריאלי, אבל כרגע הוא מדובר, ואני אשמח לכל אחד מכם ייתן תשובה חדה לתרחיש הזה. נאמר שהנשיא טראמפ יוזם תהליך שלום, ואני נותן ללבנים סבירות של התהליך הזה, יש איזשהו גיבוי אזורי, אולי מעטפת של ועידת פתיחה אזורית שמגיעות אליה חלק ממדינות ערב. ישראל מתחייבת להקפאת הבנייה מחוץ לגושים, ומתחיל מסע מתן להסדר קבע בלי תנאים מוקדמים. זה פחות או יותר התרחיש. נתניהו קורא למפלגת העבודה שאחד מכם יהיה בראשותה להצטרף לממשלה, שזה סדר היום שלה. נהל מסר מתן עם אבו מאזן להסדר קבע, יש ועידה אזורית, יש הקפאת בנייה מחוץ לגושים. מי חושב שבתנאים האלה צריך להצטרף לממשלת נתניהו, ומי חושב שלא צריך להצטרף? אני מאוד אוהב לתשובה חדה. בואו נתחיל לפי הסדר מעומר ונעבור את כולם. ביבי נתניהו הוא משיח שקר. משיח שקר, משיח שקר. מעגל השקרים שלו הולך ומתרחב. בסיבוב האחרון, כפי ששמענו מיושב ראש המפלגה הרצוג, הוא גם שיקר את אבו מאזן, את הנשיא הסיסי ואת מלך ירדן, והוא משיח שקר. לכן התשובה היא לא. אנחנו נמשיך לתת לו גיבוי מהאופוזיציה. אנחנו לא ניפול עוד פעם במשיחיות השקר שלו. לא. תודה רבה. ירד. בבקשה. אני אמרתי את הדברים בתחילת דבריי, ואמרתי את זה גם בפעם הקודמת שזה היה לפרק, שאני אחתוך את האצבע שלי אם אני אצביע בה להצטרף לאיש הזה. תראו, יש אצלנו בעולם העסקי אמירה, יכולה להיות תוכנית עסקית מאוד טובה. אם אתה לא מאמין ביזם והוא רימה אותך 5-6 פעמים, אל תיגע בו. אל תיגע בו, כי הוא פושט רגל סדרתי ואתה לא רוצה להיכנס איתו. עכשיו, הוא עשה את זה לברק, הוא עשה את זה ללבני, הוא עשה את זה למופז, ולצערי הרב גם בפעם שעברה הוא עשה את זה להרצוג, שחשב עם כוונות טובות והגיע אליו, אבל בסופו של דבר השאיר אותו בלי כלום. רבותיי, העניין של ההסתה, העניין של השחיתות, העניין של הגזענות, העניין של המלחמה הדמוקרטית, זה חלק גדול מהצורך שלנו להחליף שלטון במדינת ישראל. עכשיו, אנחנו חייבים להוביל מחנה שמאל גדול עם החזון שלנו כדי להחליף אותו ולא להצטרף אליו. ולשאלתך קודם, אי אפשר לפתור את בעיית ירושלים רק עם הפלסטינים. לא, בוא נעזוב את ירושלים, הייתה תשובה מאוד חדה, אני מודה לך על כך. לא, אבל פשוט תסתכל על השעון, 1:45, אתה מאוד רוצה שאמיר פרץ ידבר, אני בטוח. רק שנייה, המזרח התיכון זה לא ערבים נגד יהודים, זה מתונים נגד הקיצוניים שאנחנו צריכים להתקדם נגדם, וזה מה שצריך להנחות אותנו בכל התהליך, ונתניהו
הוא לא חלק מהמשוואה של הפתרון. תודה רבה. זה ברור. תודה. חבר הכנסת פרץ. השלום הוא המים החיים שמחכים לנו, למדינת ישראל, לכולנו. אני מאמין בשלום לא בגלל הפריימריז. אני איש שמחויב לשלום משחר נעוריו. אני גם נלחמתי למען השלום בתנאים מאוד קשים, לא בתנאים האלה. ולי כשהיו הפגנות של כהנה, זה לא שלטים של כהנה חי, אלא כהנה בעצמו. חי, עומד מול ביתי, יחד עם האנשים הקיצוניים שלו, שהבהילו את הילדים שלי, שאיימו עליהם, ואני ב-84 הייתי אולי הראשון במדינה. חבר הכנסת פרץ, אני ממש מבקש, אתה מוכן להתחס לשאלה? ברור. כן. לא, כי תסתכל. אני הראשון במדינה הזאת, בתוך מפלגה ציונית, בזמן שבמפלגות הציונית דיברו על זכות ההגדרה העצמית לפלסטינים, אני באתי ושמתי על שולחן הציבוריות הישראלית את העניין של שתי מדינות. האם תצטרף לנתניהו? השאלה, השאלה, אי אפשר לקחת מנהיג בכוח אל השוקת. הוא לא רוצה להיות שם, צריך להבין זאת. בנימין נתניהו מומחה בלהכין מלכודות דבש. כשאתה נופל למלכודת הזאת, אתה נשאר עם העוקץ. לכן אנחנו צריכים לעשות הכל, להגיע לשוקת עם העם. אסור בשום פנים ואופן להצטרף לנתניהו, אסור לעשות זאת, צריך לתמוך בו מבחוץ, וכל עוד הוא יהיה בתהליך, הוא יקבל את כל הגיבוי. חבר הכנסת הרצוג, תודה רבה, אמיר. חבר הכנסת הרצוג. אני אסביר בשלושה משפטים את תפיסת עולמי. אני גורס שאין אתגר יותר גדול מלנסות ולהגיע להסכם עם הפלסטינים ולהיפרד מהם. אני גורס ששתי התנועות הלאומיות ההיסטוריות הגדולות של הציונות היו צריכות לעמוד מול האתגר. אני סיכנתי את כל חיי הפוליטיים ואת כל מה שהיה לי כדי לנסות להגיע לשם. נוכחתי שנתניהו לא מסוגל ואף פעם לא יהיה מסוגל לעשות זאת, ולכן הודעתי מעל בימת הכנסת לפני שבועיים שהוא יקבל גיבוי מן האופוזיציה כמו שבגין קיבל מן האופוזיציה כשהוא הלך לשלום עם מצרים. תודה רבה, זאת תשובה מאוד ברורה. אבי גבאי. מאחר יש לי אהבה וכבוד גדול לנשיא שלנו, אז אני אתמצת ואני אומר התשובה היא לא. קודם כל, שתיים, עמדות של פוליטיקאים כמוני הן מעניינות, כי אנחנו לא בשלטון. אבל כשמישהו נמצא בשלטון 8 שנים, מסתכלים רק על מה הוא עשה, ולא מה הוא אומר. זה לא רלוונטי מה הוא אומר ומה הוא מתכוון וכולי. מה שרלוונטי זה מה הוא עשה, ומאחר והאיש לא הלך להסכם שלום, למרות שבאמת הרצוג הלך איתו, הוא גם לא ילך גם בפעם הבאה, ולכן אסור להצטרף אליו. תודה רבה, אמיר לוין. התשובה היא חד משמעית לא. ביבי לא רוצה שלום, הוא רוצה להמשיך את השלטון על העם הפלסטיני. אסור להאמין לו. אתם ואנחנו חברה חזקה, ואנחנו צריכים להזיז את הפוליטיקאים ולחזור למנהיגות שתלך עם אמת בסיסית ותביא לסיום הכיבוש. ביבי, שיעמוד מולי, ימצמץ ומהר. תודה רבה גם לך, אני רוצה להודות לכולכם, אני מתנצל שקטעתי אתכם מעט לעת, זה רק הזמן שלנו. קצת, סך הכל הייתה נחמד. תודה. בניגוד לרצה...